להתייחס למה שקדם ומה של, כאילו להמשיך את מה ששרי הציגה. שרי הציגה את ההחלטה שהתקבלה בשנת 2000 במועצת הביטחון, אבל ההחלטה הזו לא התקבלה, לא הגיעה ממאדים, זה הגיע כתוצאה מדרישה של אנשים שהיו שותפות בכל מיני מקומות באזורי סכסוך, וביקשו שיהיה התייחסות לתפקידן של נשים בתוך הסכסוכים. וההחלטה באה כדי להכיר ולהוקיר את התפקיד של הנשים בסכסוכים. שרי דיברה על הארבע פילרס, על הארבע מישורים של ההחלטה התייחסה אליהם, ובעצם בארבע פילרס בנוסף יש את העניין של ה-vulnerability של אנשים, אבל יש עניין של הכוח של אנשים, הכוח של אנשים בזמן סכסוכים ובבניית השלום ובהגדרת השלום. כאילו הקונטקסט של ההחלטה, מתי התקבלה ההחלטה, אבל בארץ כשהתקבלה ההחלטה בשנת 2000 כבר מדינת ישראל הייתה מהראשונים שקיבלו את ההחלטה, והייתה חגיגה כאילו שישראל חותמת על ההחלטה ומממשת את ההחלטה. אבל מאז 2000 עד היום אנחנו רואים בעיה, כפי שהציגה גם שרי, שאין אקשן פלן, שאין התייחסות לתוכנית פעולה בתוך שמקדמת את הנשים וחוגגת את התפקיד של הנשים בתוך הקמת השלום ויצירת שלום ויצירת תנאים של השלום. אבל גם אני רוצה להתייחס לנקודות השונות שההחלטה הזאת נותנת לנו אפשרות. אחת מהאפשרויות שההחלטה הזאת נותנת לנו היא עניין ברוב בשיח הישראלי, כשמדברים על ביטחון, דיברו על ביטחון צבאי, כאילו בדרך כלל לא דיברו על הביטחון האנושי של שמירה על זכויותם של אנשים, וההחלטה הזאת מביאה את הפן הזה של ביטחון כביטחון אנושי, איך שומרים על הביטחון כביטחון אנושי, ובצורה הזאת נותנת לנו אפשרות, היא פלטפורמה שמאפשרת לנו להציג את כל הנושאים שקשורים לפגיעות בנשים. ואני רואה בתפקיד של ארגוני הנשים, וארגוני הנשים הפלסטיניות והיהודיות שהם נמצאים באלטרנטיב קואלישן 1325, שאנחנו בעצם באנו והתמקדנו לשנות את השיח סביב הנושא של ביטחון, מביטחון צבאי לביטחון אנושי, ליצור את השיח על ביטחון אנושי. וכשמדברים על אלימות נגד נשים לדוגמה, לדבר גם על סוגי האלימות השונים, גם אלימות כלכלית שאנשים סובלות ממנה, במיוחד נשים פלסטיניות ונשים בקבוצות המוחלשות, גם אלימות, למשל הרס בתים והשפעתו על הנשים כחלק מהאלימות וחלק מתוצאת הקונפליקט. אנחנו, כל הנושאים הקשורים לסוגיות של הביטחון האנושי של הנשים, הן קשורות להחלטה הזאת, וההחלטה הזאת יכולה למנף את הדרישה שלנו כארגוני נשים לביטחון, לביטחון הוליסטי, לביטחון אנושי. ועל זה יש את הניסיון של ארגוני הנשים באמת להביא את לשנות את השיח הזה ולהביא את השיח ממקום של ביטחוניסטי, מיליטריסטי, ליותר ביטחון של ביטחון אנושי, וגם מאפשר דרך המעקב שנעשה סביב 1325
לנסות ולעשות אדבוקציה, לעשות אדבוקציה עולמית ומקומית. מבחינת המעקב, הכלי למעקב אחרי מה שקורה ב-1325, הוא בא על ידי דוח הסידה, דוח של האמנה הבינלאומית למיגור אלימות נגד נשים, מיגור הפרה של זכויות של הנשים, Convention Against All Kind of Discrimination Against Women, שזה הסידו, ובסידו ישראל חתומה על הסידו, והיא חתומה על, והיא מגישה כמעט כל 4 שנים, דוח מעקב על מה המדינה עושה לגבי סוגיות השונות הקשורות בנשים, ובתקופה האחרונה כולל מה היא עושה בעניין של 1325. הדוח האחרון שאנחנו כארגוני נשים הגשנו לאום, זה היה ב-2017, לאחר שישראל הגישה את הדוח הרשמי שלה, ואז באנו והגשנו דוח צלילים, וזה הכלי שלנו כארגוני חברה אזרחית, ארגוני נשים פלסטיניות, שאנחנו משתמשות בכלי הזה מ-1997, מפעם הראשונה שישראל חתמה על הסידו והכינה את הדוח הראשון שלה לוועדת הסידו באום. התאספנו ארגוני חברה אזרחית, במיוחד פלסטינות אבל גם יהודיות, ועשינו דוח צלילים. הדוח הראשון שהוגש ב-97, ומאז אנחנו הגשנו כל פעם שישראל הגישה דוח, אנחנו הגשנו דוחות צליל, והדוח האחרון כלל גם על מה נעשה לגבי 1325, ועצם זה שישראל, למרות החתימה על ה-1325 והמחויבות שלה העולמית ל-1325, היא לא עשתה מה שדרוש, ובמיוחד היא לא הכינה את תוכנית הפעולה ולא התייחסה לנשים ולסוגיות של נשים. יש לציין כאן כשאנחנו מדברות על סוגיות של נשים, כשאנחנו מדברים על הדרה, במיוחד בשיח שאנחנו מדברים עליו, אנחנו לא רק ויקטים, אנחנו לא רק קורבנות, אנחנו בעלות אג'נסי ואנחנו בעלות קול, והקול שלה וחשוב לנו כנשים פמיניסטיות גם להביא את הקול שלנו וגם להשפיע על התוכן שמתייחסים אליו בהשפעת הקונפליקט על נשים. במיוחד, למשל, כשאנחנו מדברים על העוני ומצב העוני בתוך מדינת ישראל, ואחוז העוני בחברה הערבית שהוא הרבה יותר גבוה מאחוז החברה הערבית בתוך מדינת ישראל, אנחנו רואות חלק, הקשר הדוק בין מצב העוני ומצב במיוחד העוני שהוא פוגע בנשים בצורה מאוד קשה, מצב העוני, מצב הנשים בתוך העוני, ומצב חוסר היכולת של הנשים להיות משולבות בשוק העבודה, אלה דברים שהם קשורים לביטחון, ביטחון של הנשים, לביטחון האנושי של הנשים. וכל זמן שאנחנו, והתפקיד שלנו הוא להביא את השיח הזה ולהעלות את השיח הזה גם למקבלי ההחלטות, גם במדינה וגם בעולם, כדי שבעצם תהיה התייחסות אמיתית למצבם של נשים. ולפני 5 שנים היה חגיגה באום על 15 שנה על ההחלטה הזאת, ו רוב הדוחות שהגיעו מעולם השלישי במיוחד, הגיעו על מנשים שדורשות הרחבת השיח וההבנה של תפקיד הנשים בבניית השלום, וההבנה ששלום זה לא רק הסכמי שלום, שלום זה מציאות שמאפשרת ובונה את האפשרות לשלום, שזה גם שוויון, שזה גם חוסר הפגיעה בזכויות של אנשים,
וזה גם השתתפות של אנשים, וזה גם מעקב אחרי מה שקורה בתוך האוכלוסיות של אנשים בתוך הארץ. אז אם אנחנו מדברים על המציאות המדירה, יש תפקיד לנו, לנשים שבאות מקבוצות המדרות וכבר קשורות לקול שלהם וקשורות למגמות שקורות בתוך הנשים אצלנו, אנחנו חייבות להעלות את הקול הזה ולהביא את החשיב, ולתרום את חלקנו בהבנת המושגים שמדברים עליהם בהחלטה הבינלאומית הזאת. ההחלטה הזאת מדבר במושגים של peace building, מה זה אומר? זה דברים שאנחנו יכולות גם לתרום, לא רק לקבל את הניסוח של האמנה ואת ההחלטה, אלא גם להכניס לדוחות שלנו, ההבנות שלנו, ההבנות שלנו שאומרות שאי אפשר לבנות שלום בלי לבנות צדק חברתי, אי אפשר לבנות שלום בלי לדאוג לכל הפגיעות בזכויות הנשים, כולל הזכות לבית, כולל הזכות לביטחון כלכלי, כולל הזכות לביטחון בתוך הבית נגד אלימות. ובמיוחד עכשיו, במיוחד בתקופה האחרונה, בזמן הקורונה, אנחנו ראינו שכל ההתייחסות שהייתה בתקופת הקורונה, ההתייחסות הייתה מאוד צבאית, מאוד כאילו, כל המושגים שהשתמשו בהם בתקופת הקורונה, אם זה החמ"לים, אם זה הממ"לים, אם זה כל המבניות שנבנתה כדי לטפל בקורונה, נבנתה במושגים צבאיים ולא במושגים אזרחיים, ולכן אנחנו היום נמצאות גם כן, ולדעתי, אנחנו סובלים במדינה מחוסר טיפול נאות בתוך התקופה הראשונה והסגר הראשון, וגם לא למדנו מהסגר הראשון את המחסור שהיה בהתייחסות לשיח אזרחי ופיתוח מוסדות אזרחים לטפל במשבר, ולכן בעצם וזה לא במקרה, זה מאחר וכל השיח בתוך המדינה הוא שיח מאוד מאוד צבאי, ותפקידנו הוא לעורר את הציבור ולעורר את מקבלי ההחלטות גם להביא את השיח הזה לתוך למקבלי החלטות ולדאוג שישנה התייחסות כוללת הוליסטית לביטחון האנושי של הנשים. אז לכן בעניין של למרות שישנה הדרה של הנשים, וישנה הדרה של זכויות הנשים, וישנה הדרה של הסוגיות הקשורים לחיים היומיומיים של נשים, בכל הטיפול, ובדוגמה בקורונה נתתי דוגמאות, ואפשר לתת ניירות עמדה שפיתחנו בזמן הקורונה, סביב מה שהיה חסר במדיניות, בהתייחסות לנושאים שונים, שהיו קשורים לחייהם של נשים, כולל עניין איך מטפלים בנשים בזמן הקורונה ואלימות, איך מתמודדים עם נשים שחוצות בתוך מוסדות, איך מתייחסים לנשים שנשארות בלי תעסוקה, איך מתייחסים לנשים, כאילו בכל נושא ונושא, זה נושא קשור לביטחון, קשור לביטחון של נשים. ובמחקר האחרון שעשו בכנסת, במחקר הכנסת על עניין של ביטחון הנשים, התברר שנשים ערביות בתוך ישראל הן הכי סובלות מחוסר ביטחון, ולכן עד כמה וכמה חשוב לי וחשוב לנו כנשים פלסטיניות להביא את הכלי הזה, להשתמש בכלי הזה כדי להרים את הנושא של ביטחונם של נשים, כאשר
בשיח שלנו ובהבנה שלנו, הביטחון הוא מאוד חשוב, אבל הוא חייב להיות הוליסטי, חייב להתייחס לביטחון הכלכלי, לביטחון האנושי, לביטחון בבית, לביטחון ברחוב, ולא רק לביטחון הצבאי. כמו שחשוב לנו להגיד ששלום בונים גם בתוך הבית, ולא רק עם מדינות אחרות, ולכן peace building והבניית השלום הוא דבר שדורש הרבה מחשבה והרבה טיפול, ושמח להיות שותפה בזמן הנשאר בשיח על הנושאים האלה והחשיבות של הנושאים האלה, ואיך אנחנו יוצאים מרחבים שמאפשרים את התובנות האלה ומתרגמים את התובנות האלה למעשה בתוך השטח. ואחד מהתרגומים, הם מדברים על שיח במדיה, אז חשוב ההתייחסות לכל הנושאים האלה וכל התובנות שנוצרו במשך 20 השנה האחרונה, אבל בתוך 40 שנה האחרונה של מאבק של אנשים בתוך נגד אפליה נגד נשים, חייבים להכניס אותם ולמסגר אותם במסגרת ההחלטה של 1325, 5 ו-8 ההחלטות שבאו אחריה, שתרגמו את וחזקו החלטות ספציפיות שהתייחסו לנושאים ספציפיים שפגשו במשך השנים, ולדעתי יש עוד הרבה מה החלטות שצריך לקבל גם באום וגם בכלל, כדי לאפשר באמת שילובן בהתייחסות מגדרית שוויונית למכלול המציאות שאנחנו חיים בה. תודה. אוקיי, שמענו מנבילה, דיברת על התפקיד של אנשים גם ביצירת ההחלטה עצמה, וגם אפילו איך מפרשים את המושגים שלום וביטחון, וגם שמענו ממך את הקישור בין ההחלטה לבין הממד המעמדי, אפשר להגיד, כל הזכויות החברתיות והכלכליות והלאומי. אוקיי, עכשיו אני אגיד את היו כמה שאלות מהמשתתפים. איך נשים ערביות, פלסטיניות ויהודיות מתייחסות ל-1325, ואם קצת את יכולה לספר על המחלוקת בהתייחסות הזו. בישראל הוקמה קבוצה אחרי 2000, הוקמה קבוצה לכתוב תוכנית action plan, תוכנית פעולה להגיש לממשלה, כאילו הצעה מארגוני חברה אזרחית. ובתוך האקשן פלן הזה, בתוך הקבוצה הזאת, הייתה קבוצה מאוד הומוגנית, והייתה בעיה שהדירה את הנשים הפלסטיניות מהשיח מאחר, והדירה השיח על הקונפליקט, על הכיבוש, על המשך הכיבוש, ועל הבעייתיות שקיימת בהמשך הכיבוש, ומה זה משפיע על כולנו, גם על נשים פלסטיניות בשטחים וגם על נשים פלסטיניות בישראל. ובעקבות זה, ואחרי 15 שנים בעצם, אנחנו הקמנו את הקבוצה האלטרנטיבית 1325. הקבוצה האלטרנטיבית ישנם גם ארגוני חברה אזרחית יהודים, יהודיות, פמיניסטיות יהודיות, וגם פמיניסטיות פלסטיניות שהסכימו ומסכימות שצריך להתייחס לביטחון באופן אנושי, שצריך להתייחס לכיבוש, שצריך לקבל, כאילו אי אפשר לא לדבר, אנחנו, כאילו, החלטה היא מתייחסת לקונפליקט, ואנחנו כשדנים בקונפליקט והשפעתו, לא לדבר על הדבר הבסיסי, שזה המשך הכיבוש והמשך הדיכוי בתוך השטחים, זה דבר שמאוד לא יכלנו להסכים לו, ולא הסכמנו במיינסטרים, בקבוצות השונות שהתאספו כדי לכתוב את התוכנית הפעולה, לא יכלנו להיות חלק, ויצאנו מתוך
הקבוצה הזאת והקמנו את הקבוצה האלטרנטיבית, והגשנו נייר עמדה, דרך אגב, אני יכולה לשלוח לכם את נייר העמדה בערבית ובעברית, נייר העמדה שלנו כקבוצה אלטרנטיבית שדיברה על ההבנות שלנו מ-1325. אני חושבת בזה, כן, נשים, אז התייחסתי בעצם בערבית לכל הנושאים שקשורים אליי. כן, את רוצה להגיד משהו על כאילו ארגונים ומפלגות בחברה הערבית? כן, ארגונים בחברה, אז אני אמרתי, 1325, הקואליציה האלטרנטיבית היא קואליציה של 16 ארגונים יהודים וערבים שמאוחדים ביחד, וכתבו נייר עמדה משותף על ה-1325, ומנסים להפיץ את השיח סביבו, ועכשיו אנחנו מכינים גם שיח נוסף לקראת ציון 20 שנה להחלטה, ואיפה אנחנו בארגוני הנשים, איפה אנחנו מההחלטה, ומה השגנו מתוך ההחלטה. זה יהיה דיון בנובמבר, שאנחנו מתכננות אותו, גם יהודיות וגם ערביות, ואני חושבת שישנה בהחלט שיתוף פעולה, הם למשל בחדש, בהחלט כשהייתה עיידה תומא סלימאן יורית של ועדת מעמד האישה, היא עשתה כמה וכמה דיונים סביב הנושא של 1325, כולל דיונים הם שהשתתפו בהם ארגונים של החברה האזרחית והממשלה, ובמיוחד לאחר הדוח שהוגש ב-2017 לאום בסידאו, אז אחרי החזרה מהאום הזמינה את כל הארגונים שהיו שותפים להגשת הדוח, בדוח הממשלתי ודוח הצלילים לדיון בכנסת, וקיים שיח בתוך הכנסת, במיוחד בתוך חדש, בנושא של 1325 בהשפעתו של על נשים, ובעצם המחקר שסיפרתי עליו על ביטחון של נשים יזמה עאידה תומא סלימאן בתוך הכנסת, שעשה הפעם הראשונה, הוא עשה התייחסות לקבוצות מוחלשות שונות, שלקח גם קבוצות של מיעוט בתוך הקהילות השונות בתוך הארץ, גם ושאל את הנשים על, ועשה מדד למידת ההרגשה של ביטחון בתחומים השונים שאנשים חיים בהם, בחיים השונים של אנשים. אז כן. יופי. היה משהו על היישום, כמעט לא בקשר ל... יש שאלה מענת, איך אפשר להסביר, אפשר להבין, מבחינה אחת כאילו מכירים בהחלטה, אבל ביישום לא מיישמים. איך אפשר להבין את זה, וגם משלימה, כאילו איך אפשר להכניס נשים בעמדות כוח, בעמדות של החלטה, כשהחברה כולה היא חברה זכרית. גברית. כן. אני חושבת שבהחלט, אנחנו, עוד פעם, כשאנחנו מדברים על השתתפות, וברגע שאנחנו מבינים שההשתתפות היא לא רק בכנסת או במועצות המקומיות, אלא ההשתתפות חייבת להיות בכל תחום ותחום מהחיים. וברגע שאנחנו מתחילים לפרק את המושג של השתתפות ולרדת בו, אז אנחנו יכולים לראות דוגמאות שונות של השתתפות. ואם אנחנו מתחילות לראות את הדוגמאות השונות וחוגגות ומפרגנות ולוקחות ומתייחסות להשתתפויות השונות בתוך הקהילות השונות של נשים, אז זה דרך, וזה דרך ארוכה כדי להגיע באמת לייצוג שוויוני ולאפשרות של ייצוג שוויוני. אבל אני חושבת הדבר הבסיסי ביותר הוא לשנות את השיח. קבלת החלטות לא נעשית רק במועצות מקומיות ובכנסת.
קבלת ההחלטות נעשית גם בבית, במקומות עבודה, בוועדות השונות, בהתארגנויות הקהילתות השונות. וברגע שאנחנו מתחילים להתמקד במקומות האלה, אנחנו רואות הרבה יותר נשים והרבה יותר משתתפות של נשים. אבל אין אצלנו בארץ מנגנון שמאפשר קידום של הנשים או שדרוג של ההשתתפות של הנשים לאורך השנים, ולכן הרבה נשים שהן מתמודדות לבד ללא תמיכה ולא ארגונים שיתמכו ויעודדו, הן מתמודדות עם אתגרים גדולים, ובצורה כזאת הן גם כן לא מצליחות להגיע למקומות, לקבלת החלטות הגבוהים ביותר. אבל אני חושבת שזה תהליך שדורש גם שינוי בשיח וגם שינוי במוקד, בהתמקדות. אנחנו צריכים כשמדברים על participation, כשמדברים על השתתפות, אנחנו צריכים לפרק את המושג ולהתחיל להראות ולהתחיל לדבר על השתתפות ברמות השונות ובמקומות השונות, ובצורה כזאת לשנות את השיח סביב השתתפות נשים. וההצלחות שלנו בנושא, כאילו עבדנו בכמה פרויקטים שקידמו גם נשים בבחירות מקומיות, הצלחנו לשנות, והשנה האחרונה, כאילו הבחירות האחרונות במועצות המקומיות, היה שינוי די מהותי באופי ההשתתפות של הנשים ובמספרם, לא רק מספרית אלא איכותית. הרבה קבוצות ומפלגות בחרו בנשים לעמוד כראש לרשימה שלהם במועצות המקומיות. זה דבר שלא היה בשנים קודמות, אבל בבחירות קודמות, אבל בבחירות האחרונות כן היה שינוי, ואנחנו ממשיכות בארגונים, בארגון נשים נגד אלימות במרכז הטופולה ועוד קבוצה של ארגונים, אנחנו ממשיכות בתמיכה בנשים שנבחרות ומלוות אותם ומדריכות אותם ומקוות שהם ימשיכו את הדרך, כדי שתוכלנה גם כן להצליח ולא להתמודד לבד עם האתגרים הגדולים שהם רואים בתוך העשייה שלהם.